חבל לך על הזמן. יופי. אתם יודעים איפה שאר חברי הקבוצה? מה? הם הלכו, לא פה. שחקים כדורגל. אנא הארץ. טוב, אז האמת שתכננתי לכם אחלה פעילות, אבל בגלל שאני רואה שרק שניכם כאן, אז תנו לי דקה. נו, אבל מה? למה? נו. מה קורה, כרמל? מה נשמע? איפה כולם? אפשר? בטח אפשר. מה, איפה כולם? לא יודעת, לא באו. לא באו. לא בא להם. מה נעשה? איך נעשה פעולה היום? לא יודעת, אתה תגיד אתה. הבנתי. תפוס. אז חכי שנייה, נדבר עם המדריכה השנייה ונראה מה עושים. שומעת? הגיעו לי רק ילד אחד, ילדה אחת. זהו, זה בדיוק מה שבאתי לומר לך, שגם לי הגיעו רק 2 ילדים. אני תכננתי לעשות משחקי כדור ואולי אפשר לעשות איזה משהו ביחד. כן, אני תכננתי לעשות מעבר של נהר תנינים, אז... בוא נעשה לזריז, נגיד להם. יאללה. טוב חברים, דיברנו עם יונת מהקבוצה גם של כרמל. אנחנו נעשה היום פעילות משותפת, נשחק קצת משחקי כדור. סבבה? כדורגל!